תשמעו איזה סיפור מביל. תראו מה זה ברור עולם, איך מפגיש דברים. סטטיסטי זה לא יכול להיות בעולם. היה איזה בחור ישיבה אחד נכנס לבית חולים לבקר את סבא שלו. הוא נכנס לאיזה חדר של חייל פצוע, והוא בירך אותו. אז הוא אומר לו, החבר שיושב שם על ידו, יא פרזיט, אתה מחזיק לי גברה, בוא תלחם איתנו, פרזיט, אנחנו נלחמים, אתה יושב. אמר לו, למה אתה מדבר ככה? אני לומד מאז המלחמה 10 שעות ביום רצוף. אני לא זז להצלחת החיילים. מה זה עושה? אמר לו, זה שומר. אמר, ולא סתם, אני גם מאמץ לוחם. אמר לו, מה זה מאמץ לוחם? אמר לו, אני לקחתי שם של לוחם, ואני לומד כל הזמן להצלחתו שהשם ישמור עליו. יש דבר כזה, אמץ לוחם. כל אברך, כל בחור ישיבה, לוקח שם, ועושה את הלימוד להצלחתו ולשמירתו. זה דבר מדהים. נו, נו, תגיד את השם שזה שאתה שומר עליו. אמרת שם, מי זה? זה אותו פצוע ששוכב שם. אומר, זה לא יכול להיות! מה הכתובת? הוא אומר לו, מביא לו את כל הפרטים שלו. אמר לו, נו, נו. אז אתה שומר עליי, אז איך אני נראה ככה? איפה השמירה? למען האמת, אני אגיד לך, את חטאי אני מזכיר היום, היה יום אחד, הוא נתן לו את התאריך. ביום הזה, הלכתי קצת לנוח, כאב לי הראש, ונרדמתי מ-4 עד 5 וחצי, שעה וחצי התבטלתי. הוא בודק את התאריך, זה השעה וחצי שהוא נפצע. אתם לא מאמינים. הוא אומר לו, בואי נשמע, אתם לא נורמלים אתם. הוא אומר לו, שמעת? אני השומר שלך, אני ממש רוצה להגיד לך מחילה, שנרדמתי בשמירה. מטורף! רבותיי, זה מעשה שהיה, מטורף! מה ההיגיון? הלו, אתה שומר, אני שומר. אתה שומר ביד שלך, אבל מי שומר עליך? זה שלומד תורה. ותגיד תודה שרק נפצעת, כי הוא כל הזמן לומד תורה, לא מי יודע מי אתה חי בכלל. רבותיי, צריכים לדעת, מרכז העולם זה זה. זה התורה שלנו. זכרו תורת משה עבדי. אדם שאין לו תורה, זה בן אדם שתלוש מהמציאות, אין לו שורשים, הוא תלוש מהקרקע, הוא תלוש מכל דבר, הוא בגדר של, והיה כמוץ אשר תדפנו רוח. אין לו, אבל הצדיק כעץ שתול על פלגי מים. זה כמו אדם שהולך ברחוב, אין לו תעודת זהות. מה הוא? אין לו זיהוי. יכולים לעצור אותו, מי אתה? לא יודע. מי שיש לו תעודת זהות, תעודת זהות. אמרתי ביום שלישי בשיעור, תעודת זהות מדהים. מי זה התעודת זהות שלנו? זה התורה, זה שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד. זכרו תורת משה עבדי, כך אומר הפסוק. זכרו תורת משה עבדי, אמרתי, וואו, איזה יופי. זכרו תורת, איך כותבים תעודת זהות בראשי תיבות? תף זין? זכרו תורת מה זה? ראשי תיבות? תף זין, הנה תעודת זהות שלנו. זכרו תורת, מי שזוכר את התורה של השם, זה יש לו תעודת זהות, הוא יודע מי הוא ומה הוא ולמה הוא חי, וגם למה הוא מת. הוא יודע לפני מי הוא עתיד, תן לי חשבון, הוא יודע שהעולם הזה לא מתים. רבותיי, יש לי בשורה לכם, לא מתים אף פעם. יהודי לא מת. לא מתים. יש נפטר. נפטר זה התפטר מהעבודה, שהתפטר מהעבודה הוא איננו? הוא לא בעבודה הזאת, במקום אחר. יהודי שנפטר, נתפטרת מן עלמא עדן, נפטר מהעולם הזה, עובר לעולם הבא. הגוף נשאר פה, זה מלבוש. אתה עם כל הרגשות שלך, כולך אתה, כל מה שאתה מרגיש, בוא נשאל אותך שאלה, מי אתה? אני? אתה זה האצבע? לא. אתה זה האף? אתה זה האוזן? אתה זה הבטן? לא. אתה זה הראש? לא. מי אתה? אני! מי זה אני? אתה נשמה בפנים עכשיו. אם אדם עכשיו חי, ופתאום עכשיו הוא איננו בר מינה נפטר, הוא פה או לא פה? הנה הוא פה. למה הוא לא עונה? מה חסר לו? נשמה, תשוב אל האלוהים השם לתנה. רבותיי, כולם מספרים את אותו סיפור, שהם ראו מלמעלה את הגוף, והם ראו, יש אנשים שהיו במוות קליני, הם סיפרו לרופא אחר כך ולכל הנמצאים שקבעו את מותם, מה הם דיברו באותה שעה, מה הם לבשו, את כל, רבותיי, מטורף, הכל הם מספרים להם, הרופא. אני הייתי פה, הוא אומר לו, אני הייתי מעל הגופה, והסתכלתי.